זכותו המלאה של ראש הממשלה לבקש החזרי מס. אחת כמה וכמה בחסותה של ממשלת החירום שנמצאת ממשלה שיכולה להכריע ללא פיקוחה של הכנסת, זה דבר מבורך, כל כך חשוב. וואלה, עם 2,300 שח לכל פעימה, המענק הזה סידר לי את החודשית, סגר לי את הפינה. אין לי ספק שהקורונה באה להעביר את כולנו שיעור חשוב. לראיה, הטבע חזר במלוא. ממשלה מנופחת עם שרים בלי תיק, זה לא חרטה. זה האימי מאימא של החרטה. זה גועל נפת, אני לא... תלכי, כוס של אימא שלך מפגרת. מה לעשות? לא יודעת כוס עמק מה לעשות.